What do you want, Michael? I don't know. I want something that isn't this. Dad! I want to be a good dad, love my family, live the dream. Sounding more and more like a snee eye itch every day. Oh, my bad, Mr. Gold Card. Courtesy of a Hunter Beat. Got my crimson essays all reach. Back in town, baby. Yeah. But please, just go and ruin somebody else's home furnishing. Rhinestone suits and shine. New in town, I'm making friends, all right? It's been the same. אהלן, שלום לכולם, היום אנחנו בסקירה מיוחדת לכבוד יציאתו של המשחק המדובר, GTA 5, איזה כיף לנו, כמה יש לנו לדבר. איך הרבה לדבר? כמה שנים של ציפייה. אתה לא מדבר הרבה בדרך כלל. כמה שנים של... אז היום אנחנו, כפי שציינתי, בביקורת מיוחדת על GTA 5. ויש הרבה לדבר, אמרנו את זה כבר אלף פעם. המון, המון. וכמה שעות יש לך במשחק? רק כדי לסגור את העניין. אני לא יודע, אתה יודע. כמה משימות בערך? 69. תחשבו לבד למה כזה מספר. סתם לא, אבל זה באמת המון. וכמה אתה עשית מתוך ה... 20. 20, אוקיי. אז אני עברתי את המשחק ואני כבר... יש לי משהו כמו 35 שעות במשחק. אוקיי, אז לי יש המון שעות במשחק, אז לכן הביקורת היא יותר רלוונטית ממני. אבל דוד יכול לתת לכם פחות או יותר זווית שונה ממה שאני משחק, כי הוא יותר... בוחן הרבה אופציות, אני ישר חתכתי את הסינגלפלייר ישירות, אולי פה משמעות. אוקיי, בביקורת הזאת אנחנו נעשה ככה, אנחנו נחלק את זה לקטגוריות מסוימות, נדבר עליהם, מה דעתנו האישית ואך ורק אישית. ונסכם. כן, פחות או יותר נגיד בסופו של עניין את הציון. דוד, הציון שלו יהיה רלוונטי במיוחד לכמה שעות שהוא שיחק. וזה מספיק, אני חושב. כן? אוקיי, אבל... אני לא יודע, אתה יכול לחלוק על דעת. אבל הדעה שלי כאילו היא זאת שכבר עברת משחק, ראה את כל הסינגל פלייר, ראה מה יש למשימות. תמונה גדולה. טוב, אז אנחנו נפתח בגרפיקה. מה אפשר בעצם לצפות ממשחק כמו GTA כאילו... לא הרבה טענות, מבחינה גרפית, אני לא... דווקא... כאילו, בכלל, מ-GTA בסדרה, אני לא מצפה לגרפיקה טובה. אני חולק עליך בנושא. מה, אני חולק עליך, בכל זאת, זה משחק שרוקסטאר משקיעים בו, ו... לא אמרתי שלא. כן. אני דברתי על GTA בכללי. אוקיי. אף פעם הוא לא היה תמיד שיא הגרפיקה או משהו כזה. הוא היה תמיד מבחינת השקעה, מבחינת תוכן, אבל מבחינה גרפית הוא לא משתווה נגיד בגרפיקה לסתם אני אתן לך דוגמה, The Last of Us או ביושוק אפילו מבחינה גרפית. הוא יפה, ללא ספק, אבל יש להם עולם כל כך גדול שעם כל הכבוד הם לא יכלו על הקונסולות האלו לשים את כל מה שהם רצו. כן, אבל עדיין הם עשו עבודה מצוינת. לא רק שהגרפיקה לא יפה, אל תבינו, הגרפיקה יפה מאוד, ואני כל פעם אני בוכה כשאני רואה את השקיעה הזאת. זה בעצם מנוע של ארבע, רק משופר. כן, רואים אבל שהם למדו הרבה דברים מהמנוע הזה. כן, לקח להם קצת הרבה זמן, אבל זה אחד הטענות שלי במשחק, לקח להם הרבה זמן לפתח את המשחק הזה, ואני לא יודע, כאילו, רואים את ההשקעה, רואים את הכסף, רואים מאיפה הם הביאו את הכסף, אבל זה באמת צריך חמש ומשהו שנים, שזה כמעט יותר משלושת רבעי מהדור הקונסולות, כאילו. הקונסולות כבר שמונה שנים, מתוכם חמש שנים הם עובדו על המשחק, נראה כאילו, לא יודע, מה, כל חמש שנים יוצאו GTA עכשיו? אבל הגרפיקה בכל מקרה היא בין הטובות שתראו על הקונסולות האלו, מבחינת גם השטח, המרחק הוא עצום, כאילו. כן, זה גם מה שרציתי להוסיף. נכון, יש שם שטחים שהם כאילו אמורים להיות נידחים, כאילו, זה אזורים של שטח, אתה יודע, יערות, אבל הם גם עמוסים בדברים, חיות, ולא רק חיות, גם אירועים שקורים רנדומלית. אז גרפיקה פשוט חבל על הזמן. הגרפיקה חבל על הזמן, לא הייתי מצפה לגרפיקה יותר טובה מזאתי, זה בדיוק כמו שאתם רואים בטריילרים, לא פחות, לא יותר. כן, פה הם מצוין על הקונסולות, חבל על הזמן. בוא רגע, בוא נשווה שתי הבדלים בקונסולות, Xbox 360 ו-PlayStation 3. שמתי לב הבדלים מסוימים, לא כאלו הבדלים, אבל יש הבדל שבאקסבוקס משהו, אסור להתקין את הדיסק השני. צריך להתקין אותו על דיסק אונקי של לפחות 8 ג'יגה ומעלה, כי אז זה יגרום לבעיות בגרפיקה או בעיות כל מיני. כן, ואם אין לך דיסק אונקי. בוא נגיד, אני לא התקנתי את זה על זה, על את הדיסק השני, התקנתי רק את הראשון. וזה עבד לי בסדר. אוקיי. הפלייסטיישן, אני מסד אחד שמתי הרבה יותר לב,
אם אתם מסתכלים על הגרפיקה מרחוק, כאילו, אז עצמים מסוימים כזה רוטטים, זה כזה, זה רואים שזה מגבלות גם של הפלייסטיישן 3. אוקיי, ובאקסבוקס אין את זה? פחות, פחות, פחות. אוקיי, אז אתה אומר שזה מוסיף. אני אומר שמי שיש פלייסטיישן, שישחק את זה בפלייסטיישן, הוא לא ייהנה מזה פחות. כן, זה לא גורע מהמשחק. לא, לא, המשחק עצמו כיפי מספיק, גם אם הגרפיקה הייתה פחות טובה, המשחק עצמו כיפי. אוקיי, הדבר השני שאנחנו רוצים לדבר עליו זה הגיימפליי. ולדעתי זה הדבר הכי חשוב במשחק. כן, בין הקריטי. הכי חשוב. והדבר הראשון שאני רוצה להגיד, ואולי דוד לא יסכים איתי, כי הוא אמר שאין לו בעיה עם זה, זה המכוניות. כן. אם שיחקתם ב-GTA 4, ואני מניח שהרבה שיחקו, גם במחשב. מי לא שיחק. אבל אני חושב שהבעיה היא יותר רלוונטית לקונסולות, אבל עדיין. למה בעצם? לא יודע, אולי בגלל שלט, אני לא יודע. יותר נוחה ויותר אדוקה. במחשב זה שונה תמיד. במחשב מה יש לך? כפתורים. כן, אבל הפיזיקה של המכוניות הייתה מאוד, בוא נגיד, מאוד... כאילו אתה איזה אסטרונאוט, כאילו הכל מרחף כשזה... כשאתה נוסע נגיד עושה פניות חדות, כלום שהמכונית תעצור מתישהו בנקודה הנכונה, היא פשוט ממשיכה להסתובב כאילו. יותר מדי יגזימו בפיזיקה, זה מה שאתה אומר. בפיזיקה, כן, זהו, והם גם הראו הרבה טריילרים, אז לפני שיצא GTA 4 שם, הפיזיקה המיוחדת ששמו למכוניות וזה, והתלהבו. ב-5 זה כאילו מרגיש שונה לגמרי, המכוניות יותר ארקיידיות, זה הרגשה של כיף. אני מרגיש אישית שיותר כיף לי לנסוע במשחק הזה מ-Need for Speed, עם כל הכבוד. באמת כיף. אתם גם יכולים לשפר את המכוניות שלכם לרמה הכי קטנה, באיזה מנוע, אתם רוצים שיהיה לכם גלגלים שלא חודר להם כדורים? אפשר. כן, אפשר את הרמה הזאת. אפשר לצבוע אותם בדרך מסוימת, אפשר לגרום לשלדה להיות שונה, אפשר לצבע. חרום, אתה יודע, צבע כזה מבריק, יפה, שאתה רואה עם השמש, אתה רואה את ההשתתפות של הבניינים במכונית. באמת, מבחינת השליטה במכוניות, מה רוקסטאר. בשליטה בכללי. בא לדעתך לשליטה לאנשים, כי זה חלוף. אותו דבר, לא בדיוק, אני לא מסכים, אני לא מסכים שהיא כל כך אותו דבר. מה, מאיזה בחינה למשל? כשאתה מתחיל ללכת עם נשק, אתה מרגיש שזה קצת מקס פיין, שזה קצת מקס פיין כזה. למה, מאיזה בחינה? כשהוא עושה את הכוונת, נכון? הוא עושה את הכוונת, הוא הולך, שים לב שההליכה שלו והתזוזה שלו היא חלקה יותר. ב-GTA 4, השליטה... זה מנוע שמבוסס על מקס פיין, כן, זה המנוע המשופר יותר ב-GTA 4, אבל... לא יודע, זה משהו מרגיש יותר קל. זה טוב או רע. כמה זמן היה לוקח לך לצאת ממחסה ולהרוג מישהו ב-GTA 4? הרבה יותר זמן. גם עד שהדמות הייתה מגיבה, השליטה פשוט פחות מהירה. כאילו הדמות שנתנו לכם היא פחות מיומנת. זה יותר נוח לקונסולות בעצם. ולכן אני חושב שזה אחד באמת הפקטורים שגרמו לי לשחק במשימות, שאפילו שהמשימות שאני לא הכי הייתי מת עליהן, הייתי מת לשחק אותם עם כזה שליטה. עוד דבר שאפשר לדבר עליו זה גם הכלי רכב האווירים או כלי טייס, מסוקים, מטוסים. יש לך גם סירות, אוניות, לא יודע, מהדברים האלו, צוללות, צוללת. ואני חייב להגיד שמה שלא אהבתי זה עם הצלילה בצוללת. לא יודע, השליטה שלה כזאת היא איטית, מסורבלת, אבל סבירה, כאילו זה לא משהו שזה נורא. המטוסים אני ממש אהבתי, התמכרתי מזה, לוקח לכם איזה חצי שעה של אימון ככה שאתם תבינו פחות או יותר איך זה עובד. איזה כיף זה, אבל... זה כיף, אתם יכולים לשלוט גם בגלגלים של המטוס, מתי הוא יצא, מתי הוא ייכנס, איך הוא יתיישר, איך אתם רוצים לעשות פנייה חדה ככה או פנייה ככה. מאוד מאוד מרשים, וגם הנוף מלמעלה, כמו שאמרתי, הגרפיקה מאוד יפה, רואים מרחוק, אז בהחלט... תענוג לעיניים. תענוג גם לאוזניים. ובואו נדבר עכשיו גם על הסאונד. כן. הסאונד זה... חלק מאוד חשוב במשחק. אבל תמיד GTA עבדו טוב מאוד על הסאונד, אני חושב בכל ה-GTA'ים. בין אם זה הרדיו'ים, שיש לך איזה 16 תחנות. אוקיי, בין אם זה הדיבוב והדיאלוגים והטקסטים. ואני אגיד לך משהו שאתה אפילו לא ידעת, כי אתה לא כל כך התקדמת במשחק. אתה ידעת שאם אתה עובר מאזור לאזור, מעיר לעיר, הרדיו משתנה? נראה לי, אפשר לקלוט תחנות מסוימת? כן, ואז לא, ואז הוא מחליף לך נכון, יש את החדשות, ואז בחדשות, נגיד, שהגעת מעיר מסוימת, החדשות פתאום נקטעות, ופתאום אתה עובר לרשת חדשות אחרות של העיר הזאת. זה ממש ממש כאילו, על דברים הקטנים האלו שאני שמתי לב. כן, והמוזיקות, כמובן, עם רישיון, מוזיקות... מעט? כן, פאנק רוק, יש לך דאפסטפים. לא חסר בכלל כאילו מוזיקה, אבל זה רק מוזיקה. בוא נדבר על הדיאלוגים עליו. כן, מאוד מושקעים. מאוד מושקעים, וגם אם אתם לא שמתם לב... אבל ממש טקסטים ברמת משחק של הוליווד. נכון, וכל הכנופיות שם אשכרה מדובבים על ידי אנשי כנופיות אמיתיים. נכון. שרוקסטאר...
זה מפחיד, כן, הם גנבו לרוקסטאר את כל הכסף. סתם, רוקסטאר שכרה באמת אנשי כנופיות לשעבר שהשתחררו מהכלא, אמרה להם לדובב את הדמויות בשכונה, איך שאומרים. נראה לי זה יותר משימות עם פרנקלין, אני לא חושב שזה הדמויות המרכזיות ספציפית. תקף יותר לגבי פרנקלין, האפרו-אמריקאי, ששם אתם שומעים שהדיאלוג הוא ממש אמין, כאילו, אז ושאר הדמויות, יש לכם את טרבר, נכון? שזה דמות הילבילי כזאת במדבר, שכזאת מוזנחת כזאת, הילבילי. כמו, איך אני אגיד לך, כמו היפי כזה, שהוא מזניח את עצמו. רדנק כזה בדיוק, והוא יותר מופרע מכל שאר הדמויות, כלומר, אתם תראו דברים די מטריבים. הדמות הכי מצחיקה וצפוקה. כן, אני לא ראיתי הרבה דמויות כאלו מטורפות במשחק מחשב. ויש לכם את מייקל, שזה תכלס הדמות הראשית במשחק שחושבים על זה. כי הסיפור של המשפחה... דמות הכי סטנדרטית. הסטנדרטית שאתם גם הכי מתחברים אליה מבחינה אישית, זה בן אדם שיש לו משפחה. משפחה, ואדם מבוסס. כן, אבל העבר שלו יוצא לרדוף אותו עכשיו, כאילו, אתה יודע, זה יותר סיפור אקשן, הוליווד כזה טוב. עכשיו אנחנו נדבר על העלילה, בלי להרוס יותר מדי את העלילה כמובן. לא, לא צריך להרוס. והעלילה היא פה, היא קצת יותר מורכבת מה-GTA'ים האחרים. למה בעצם? שלושה דמויות. כן. פרנקלין, טרבר ומייקל. כן, זה בעצם חידוש מיוחד ב-GTA הזה. ולא חשבתי שזה יצליח בחיים. שאפשר להעביר דמויות בעצם תוך כדי משחק. אבל לא תמיד. זהו, רק בהתחלה אתם די מוגבלים בקטע הזה. יש לכם משימות שאתם יכולים לשלוט בשלושתם, יש לכם משימות ששתיים אחרים בכלל לא נמצאים בהם, שאתם לא יכולים לצאת. תלוי, לפי התזמון. בזמן משימות אתה לא יכול להחליף, אם אתה משימה עם מישהו אחד. או שיש כן משימות מסוימות שדורשות את זה. נכון, אבל שאר המשימות, כאילו אם אתה לבד, רק עם מישהו אחד, אתה לא יכול להחליף. וזה מאוד נחמד, כשאתה רואה את המבט הזה. כן, בלחיצת כפתור בעצם. כמו מגוגל ארת' כזה, אתם רואים את זה מלמעלה, עד שזה מתביית איפה הוא נמצא במפה. בסך הכל אני חושב שזה עבד מאוד טוב, גם הדינמיקה, יש לך משימות שאחד מהם זה צלף, אחד מהם זה תוקף, ואחד מהם זה עם הרכב מילות. החליף בין הדמויות. יש לכם שודים במשחק. כמו סוג של משחק תפקידים כזה. במרכאות. מרכאות, כן, אתם יכולים לשפר להם את היכולות, כל אחד. יש לטרבר את היכולת להרוג יותר טוב, איך קוראים לו, לפרנקלין, יש יכולת של לנסוע במכוניות בסלו מושן. כן, יש לכם הרבה יכולות שאתם יכולים לשפר, דרך אגב. לשדרג. וטרבר יש לו את הטיסה גם, שאתם יכולים לשפר בשיעורי טיסה. לא לדבר על המשימות הצדדיות שיש במשחק, יש המון, יש לכם משהו כמו... כן, משימות בונוס, כמו בסן אנדריאס. אני אזרוק, יש קרוב ל-100 שעות של משחקיות, אם אתה מחשב את הכל. ולמשחק הזה לא מספיק שהוא אדיר בלי קשר. שיש לו סינגל אדיר ו... יש לו גם מולטיפלייר שקוראים לו GTA Online. שזה משחק בפני עצמו בעצם. מה זה משחק? זה עולם שלם של GTA. של GTA ברשת. כל המפה פתוחה ל-16 שחקנים בו זמנית. שפשוט עושים מה שהם רוצים, לעשות שודים, שיש לכם דרך אגב, שכחנו להזכיר, יש את זה גם בסינגל פלייר שודים, אולי איזה 3 שודים, שזה קצת בייס אותי, או 4 שודים. אוקיי. קצת בייס אותי שזה קצת, כי אני רציתי שיהיה לי יותר, אבל נחמד, זה מכניס אותך לזה, כנראה זה מכין אותך למולטיפלייר, פתוח. במולטיפלייר יהיה לכם 500 משימות, שרוקסטאר אומרת ש... קרוב לשנה והם יוציאו גם עוד תוכן. זה יתעדכן כל הזמן. כן, זה יהיה לך גם אפילו יגיע לאלף ומשהו. כן, מהזמן. אז לא חסר לכם מה לעשות, יש לכם צייד, אתם יכולים לצוד, אתם יכולים לעשות תחרויות טריאטלון יש, ריצה, שחייה ומכוניות, לא יודע, כל הדברים האלו, יש לכם מטוסים. בעצם לא חסר מה לעשות במשחק. אני חושב שזה המשחק העולם פתוח הכי טוב שתמצאו, מאז שיצא משחק עולם פתוח הראשון. כי יש הרבה משחקים, ועכשיו אני סתם אזכיר שמות, יש לכם Saints Row, יש לכם Sleeping Dogs, יש לכם Just Cause, יש לכם משחקים... אבל בעצם כולם חיקוי של GTA, איך שלא מסתכלים על זה. ברור שכולם חיקוי, אבל יש להם את האלמנט שלהם, כן? זה לא שאין להם את האלמנט שלהם, נגיד Saints Row 4 שיצא לו מזמן, יש אותה סגנון שלו שהוא קונה מ-GTA. מה ש-GTA עשו טוב זה לתת את הדברים הקטנים שבאמת חשובים במשחק. אני יכול להגיד לך שסיינטס רו נתן הרבה דברים במשחק שלא מעניינים אותי, אבל הוא נתן, נכון? כמות, הוא לא חשב על איכות, רוקסטאר נתנו לך גם איכות. אני אצטרך לדרג את המשחק הזה על פי רק 35 שעות של משחק, זה לא הרבה, יש כאלו שכתבים שנעשו, יש גם 60 שעות, אבל מה-35 שעות, אחרי שעברתי את הסינגל וכמה משימות בונוס, אני אתן למשחק הזה 95. עכשיו, 95, למה 95? למה לא 100? כולם נתנו 100, באמת הרבה אנשים. היה איזה 7 אתרים שנתנו 100. למה לא 100? כי עדיין חסר את הקטע עם הקונסולות האלו, שכמה שבאמת זה שונה מ-GTA 4 בכל אופן, שזה עובד יותר טוב, זה עדיין לא עובד יותר טוב ברמה שכמו שאני קיוויתי.
עם כל הבאגים המסוימים האלו, ורוקסטאר יש להם, אבל אני בטוח שזה... יצאו פאצ'ים עם הזמן, אני בטוח שיצאו פאצ'ים, אני בטוח שהם יצאו פאצ'ים, אבל כרגע זה לא רלוונטי. איך שהם הוציאו את המשחק זה רלוונטי, ובוא נגיד ככה, אני די בטוח שעד שנה מעכשיו, הגרפיקה לא תשתנה עם כל הכבוד. הם יתקנו בעיות שנגיד, אתה יודע, אנשים נכנסים בתוך קירות, דברים כאלו, בעיות כאלו. לא בעיות של גרפיקה מרחוק, קצת, אתה יודע, גליצ'ית כזאת. הדברים האלו הם לא יטפלו כל כך מהר. אבל כמה אתה נותן לפי 10 שעות? 95. וגם אתה 95? אתה נכנס לי את המילים מהפה. זה משחק מאוד טוב, אבל כמו שאמרנו, אין דבר כזה משחק מושלם. תמיד יש כאלה דברים. נכון. אפשר לתת 10 למשחק, אני לא מאמין שאי אפשר לתת 10. אני לא יודע, לדעתי זה מוגזם. זה לא מוגזם, כי 10 זה לא אומר שהמשחק מושלם. 10 אומר זה שהוא עושה בדיוק את מה שהוא אמור לעשות. כן, תלוי איך מסתכלים על זה. GTA עושה את זה. ריאליסטים, כן. אבל עם כל הבעיות של ההשקה, אני חושב שזה קצת, לא יודע, קצת הוריד לי מהציון. למה? כל הבעיות, גם עכשיו יש להם את הבעיות עם הסושיאל נטוורק הזה שלהם. זה שטויות. שיש לכם דרך אגב אפליקציה שאתם יכולים להוריד באייפד, או אני לא יודע אם זה לאנדרואיד עדיין, לא נראה לי שזה עדיין יצא לאנדרואיד, רק לאפל. אפליקציה שקוראים לה אייפרוט, שייכת לרוקסטאר, שאתם יכולים בעזרתה לשנות את המכונית שלכם שנמצאת במוסך, ואז ישפיע על זה במשחק, ולגדל גם את הכלב שלו, צ'ופ, הכלב החמוד הזה, שאתם בעצם יכולים כאילו לדאוג לו, לאלף אותו, ללמד אותו טריקים. אני ממש לא התעסקתי מזה, כי רוקסטאר, תטפלי בבעיות האלו כבר, אני לא יכול להתחבר לאפליקציה הזאת. משחק אדיר, לא חסר בו כלום. כן. גם אם לא היה בו מולטיפלייר, הייתי מבסוט. באמת, עד לרמה כזאת. נכון? כן. אני לפחות אישית ככה, אולי אתה לא, אבל אני מבטיח לכם שאנחנו נעשה לכם ביקורת על המולטיפלייר, אחרי שאני ודוד נשחק. כן. אנחנו גם נעשה סטרים בקרוב, מתישהו, סתם ככה בשביל הכיף. כן. תצטרפו אלינו ותהנו, תצפו בנו משחקים. נכון, אתה גם נראה מתלהב. בכל מקרה, המולטיפלייר, לפי התחושה האישית שלי, הולך לגרום לנו לשכוח אפילו מהסינגל פלייר, ככה שזה מצחיק. אבל בגלל זה קוראים לזה GTA Online, ולא GTA 5 Online, כי כנראה הם בונים מסביב לזה קטלוג שלם של אנשים שבאים פשוט לשחק גולף. רוצים לשחק גולף, בלי לראות באף אחד. באים לשחק טניס, באים להתחרות אחד נגד השני. אולי הם באים בכלל ללכת למוטו חשפנות ביחד, כי במציאות הם לא יכולים לעשות את זה. אל תגידו שאתם לא חשבתם על זה. אני בן. אני דוד. איך היה דוד בביקורת הזאת? סבבה לגמרי, התגעגעתי חבר'ה. מה עשית כל הזמן הזה? הייתי... תחת השפעת אלכוהול. בכל מקרה, שיהיה לכם אחלה שבוע, נתראה בווידאו הבא. בן, אתה דומה למרה. איזה מרה. מי זה? משהו שמת. אתה חמש עשי. מה אתה צוחק? לא, אני מסתכלת עליי. אתה צוחק עליי, זה נהנה.